בסימנתו בשעתו במוצח, חת וברכה והצלחה ברביעי בשבת שמונה בעשר ימים לחודש כסלו, שנת 5777 על גבירת העולם מיליון שמונים פה במטר ברוקלין ניו יורק. נכונה עליון עמד על כף ימה בגנה להסתובבריה טבעה. ענן סעדך חתן הבחור נחמד ונעים. נטע שעה שועים באופן בנים וזרעי ורחמים האדון היקר ונענה. יצחק מנשה דמתקרי אייסק בן יחזקאל עזרא. למתקרא יחזקאל למשפחת נקר, ירוי עיר. אמר לה להקלה כולה בתולה שפירתה ועד חנקיית יופי מלכה דמתקריה, מולי בת ראובן דמתקרא ריצ'י, למשפחת הביטבול תחיה, הביא לאיתו כדת משה וישראל, והמבואס ועושת השמיה. אפלח ועוקב אסון פרנס וחלקי והסוגה והחסי התשת, כאחד גיבון יודעין, לפלחי המוקרים וזרם פרנסים וחלקי המסוגה למחסין את נשאון. וקושתם, וקננה מיד החתן, אני אזכר לעד, נגמור בשלום, אתה יקשר מדי, ומעכשיו קראו את גנת חכמי זוכרן וכה, הכל נזכר לעד, וגם, נשבע? שבועה חמורה בתקיעת כף הדעת המקום ברוך הוא בעדת הקראת כל השבועים בארץ לשאול קיים את כל הכתוב עליו בשביל כתובה דעה בלתי שינוי תמורה כדל בעיקר והכל שלא בריר באמת יציב ונכון וחיים תודה
מרדכי זאב בן הרב ניסן ליפה אלטר עד עזרא בן חמי יוסף אפול הררי עד מודיע חתן רק מה הזכר לעל יצחק בן השם בן הזכר עזרא נקר Yeah.
אנחנו בעד ברכה שלישית. Ah.
Rabbanim, Mr. David Chedriye, Rabbi Zelig Fleekman and Sons, Rabbi Leo Beda.
So you do.